כן, זה נכון. הוא נראה קצת פנימה, אבל זה בסדר. צריך קצת יותר להוציא את האף, אבל נורא רך בקשר פשוט. אני לכן התחלתי ממש בהערכת... אופס, רגע. רק כאילו כל הזמן חשבתי הערכת צוואר. זה מעולה, עכשיו הוא טוב מאוד. כאילו בגרון הוא צריך קצת להיפתח. תרגישי נוח, תעשי גם קצת רוט. רואה אותי? לא תעיפי אותי? אני הגדר. יכולה לעשות מעגל ולהראות לו אותי. קצת על המסלול הפנימי שאת באה פה. Good boy. תעשי הערכה אחת על האלכסון הבא, אז אני אצלם אותך. כן, בעדינות, את יודעת, לא צריך הרבה מדי. על האלכסון. שבי גבוה, תרימי אותו טיפונת. את משדרת את זה מדי. את משדרת את זה. הוא קורא את המחשבות שלך. את צריכה להמשיך בטרוט רגיל. ואם את מרגישה על האלכסון שהכל בסדר, אז טיפה לבקש. אל תחשבי על זה בכלל. עוד טיפה. תעשי על המעגל ותנסי עוד פעם על האלכסון הבא. את יכולה גם כבר ללכת פשוט. טוב מאוד.